כנסת מיכל וולדיגר, הציונות הדתית. שלום, שלום. שלום וברכה, שלום וברכה בועז, שלום לכל הצופים בבית. טוב לראות אותך. תודה, תודה. תגידי, מה את חושבת שיקרה באמת בסוף עם כל הסוגיה הזאת של היועמ"שית? שמענו כאן גם את אלמוג כהן, שמענו את סעדה, שדיברנו איתו ממש כמה דקות לפנייך. אני לא שומע שמישהו הולך לפטר אותה. אני באופן, יש לי בעיה, אני אגיד לך בועז, יש לי בעיה, אני אופטימית מטבעי. ואני בטוחה שיהיה טוב. אנחנו, בעזרת השם, נעביר את הרפורמה, שתעשה טוב למדינת ישראל, שנוכל למשול, שנוכל להביא את מדינת ישראל למקום שהיא צריכה להיות. אני בהחלט מודעת למה שקורה סביבנו, לשריפת הענק שמישהו הצית פה, אבל צריך לטפל גם בה, ולכן אני מקווה שנעשה את זה באמת בהסכמה, אבל גם אם לא, אנחנו נצטרך להעביר אותה בצורה מסודרת וראויה, כמו שצריך. חייבת לומר לך שחברי שמחה רוטמן גם היום הלך לנשיא וממשיך לדבר ולהידבר, רק פשוט יש בשמאל אנשים חסרי אחריות בעליל שפשוט לא מוכנים, איך הוא אומר, לאחוז יד אחות. הם ממשיכים פשוט להתאהב במקום שבו הם נמצאים בפוזיציה שלהם, ממשיכים, לא אכפת להם שכשרף המדינה, הם ימשיכו לחתור לכיוון הפלת הממשלה, זה לא ילך להם. חברת הכנסת וולדיגר, מדבר עורך דין חג'בי, שאלה קטנה, אני ראיתי שיש תוספת של 40% לתקציב התוכנית למניעת אובדנות. האם התוכנית הזו של מניעת אובדנות היא חלה גם על גברים שנמצאים בהליכי גירושין, ואנחנו יודעים מה הליכי האובדנות שם? קודם כל, ודאי, תודה. והאם גם שם יעשה סדר בנושא? אז קודם כל, בוודאי, כלומר, התוכנית לאובדנות היא תוכנית שלקחתי בהחלט לעצמי לטפל ולראות ולבדוק ולעשות. ישבתי עם החברה האזרחית שמפעילה חלק מהתוכנית, ישבתי עם הרשות. עד היום היה התקציב היה 10 מיליון, 17 מיליון, סליחה. אנחנו רוצים בהחלט לתת יותר תקציבים לכל התוכניות, שזה גם מניעה, וזה גם עלה למודעות, וזה גם טיפול, וזה גם הכשרה של צוותים. בתים, בתוך בתי הספר, במשטרה, וזה בכלל לא משנה, לצערי, מי זה האדם שמגלה סימני אובדנות, האם זה גבר או אישה, האם זה קטין או בגיר, כלפי כולם, פשוט כלפי כולם. חברת הכנסת וולדיגר, אני רוצה לשאול אותך, לחתוך לנושא אחר, אבל מאוד מאוד חשוב, נושא דת ומדינה. אנחנו שומעים את המפגינים, אנחנו שומעים מי שמפעיל אותם. בין השאר מדברים על מדינת כל אזרחיה, זה כל כך ברור, אבל הנושא של דת ומדינה. אין לכם חשש, או נשאל את זה אחרת, אולי אנחנו צריכים לחשוש מזה שתתקפלו גם בנושאים האלה? תראה, בן גוריון, ואני לא, כידוע לכם, לא חברת המפלגה שהוא הקים, קבע שזאת תהיה מדינה יהודית ודמוקרטית. יהודית. עם משטר דמוקרטי, ויהודית זה אומר לא מדינה ליהודים, אלא מדינה יהודית שיש לה סממנים יהודיים, ואי אפשר להפריד דת ומדינה. אנחנו לא כמו כל מדינה אחרת, אלא אנחנו מדינה יהודית על כל המשתמע מכך. אנחנו לא הולכים לעשות פה כפייה דתית, אנחנו לא הולכים להפוך את מדינת ישראל לאיראן, ממש לא. אל תתפתו להאמין לכל השטויות הללו, אבל כן, אנחנו רוצים לשמור על הסטטוס קוו ומדינת ישראל כמדינה יהודית. אז אנחנו לא נתקפל, ואנחנו לא נזוז מילימטר בנושא של מדינה יהודית, מדינה יהודית ודמוקרטית. ממש כפי שכתוב. אגב, דמוקרטית לא כתוב מגילת העצמאות, ובהחלט כנראה השאירו לנו אבות האומה לחקור ולדבר ולטפל בנושא הזה. אבל לא על יהודית, יהודית אין בכלל מחלוקת. שר גדי נס, שאלה אלייך. שמחה רוטמן נפגש עם יושב-ראש ועדת חוקה, חוק ומשפט, נפגש היום עם נשיא המדינה. נשיא המדינה אמר באופן חד משמעי, בנאום הדרמטי, די, לעצור, להחליף. על מה, למעשה, איפה כאן שביל הזהב? קודם כל הוא אמר לעצור. שנשיא המדינה הוא בחד וחלק לעצור, לא מתאים להחליף לחלוטין. איפה שביל הזהב? אנחנו מכבדים את נשיא המדינה ואת מאמציו הכנים להגיע באמת להסכמה כמה שיותר רחבה. אנחנו קוראים להידברות, קראנו להידברות, אנחנו ממשיכים לקרוא להידברות. עצירה, לשם עצירה אין לה שום טעם, ממש לא יביא אותנו לשום מקום. אנחנו ממשיכים תוך כדי רצון להידבר עם כמה שיותר אנשים, ואנחנו מדברים. היחידים שלא רוצים להידבר זה האופוזיציה. אנחנו מדברים עם כלכלנים ועם אנשי אקדמיה ועם אנשי ביטחון, ומדברים עם כולם, ומגיעים בהחלט לחידודים חשובים יותר. שהם חשובים, באמת, הם חשובים לרפורמה. אנחנו לא ראש בקיר, אנחנו לא רוצים לתקוע אצבע בעין לאף אחד. אנחנו רוצים להעביר רפורמה טובה שתעשה טוב למדינת ישראל.
חברת הכנסת וולדיגר, תודה רבה, מיכל וולדיגר, ורק... תודה רבה נאמר, לכם. מה מצב הכינים של הנשיא, נגיד, מה מצב הפוליטיים, זו ההגדרה, אבל זה הסיפור האמיתי. תודה רבה לך. אלי, אתה רצית להגיד איזה משפט? כן, התפתח היום איזשהו סכסוכון קטן בסמוטריץ' לנתניהו, הוא ניסה להביא איזשהו תיקון לחוק יסוד, כן. שעלול לפזר את הכנסת במקרה של תיקונים בתקציב, ונתניהו אמר, אני לא ערוך לזה בכלל. כלומר, יש פה איזשהו ניסיון לתקן חוק יסוד, תיאום עם ראש הממשלה, קצת מפתיע. כן, בהחלט מעניין, הנקודה הזאת מעניינת. אנחנו כאן עכשיו עם פרסום ראשון. כבר אתמול דווח שחאן אל-אחמר, המדינה...